שלום לכם, החורף הגיע כולל כל החבילה, קור, גשם ו... מחלות. יצאנו לבדוק איך העורף מתמודד עם החורף, הנה. רטה, אתה לא אוהב חורף. למה לא? אני אוהב. למה לא? למה לא מה? אתה לא אוהב חורף? אני אוהב חורף, מי אמר לך שאני לא אוהב? אנחנו רוצים לדבר עם מישהו שלא אוהב חורף. אז אני אוהב חורף. אבל אתה גם לא אוהב חורף? יכול להיות. איציק, אתה פאשיניסטה, בוא המלץ לנו מה ללבוש בחורף כאן בישראל. בחורף, מעיל ככה חורפי טוב. מעיל חורפי? טוב. טוב, זאת אומרת, בניגוד למעיל חורפי לא טוב, מעיל חורפי טוב. גופיה ומעל משהו חם, שנגיד שחקר לנו. גברתי, לא ממש בהארד קור של החורף. עדיף להיות יפה מאשר להיות... גם מכוערת וגם חולה. לא רבים יודעים, אבל את נוטלת תרופות סרטה, ואפילו פעם נפטרת ממינון יתר. נכון. מה? אם כן, גבירתי מאמינה בתרופות סרטה למחלות חורף. בטח. כן, מאמינה. את רוצה שאני אגיד לך איזה? או, עכשיו הבנת את הפורמט של דיאלוג בין בני אדם. אני אוהבת לשים וזלין על האף. לנשום עדים מהקומקום. יש את הלנשום עדים ישר מהקומקום. ברור. סופצ'יק. סופצ'יק? סופצ'יק, כן. מרק אוף. מרק אוף למה זה טוב? להכל, זה טוב. שברת את הרגל. תופס. יש בוכה, שזה... מה יש? בוכה. בוכה? כן, אם כואב הבטן, שמים צטרק על הבטן, זה של סבתא שלי. טאפצ'קי. טאפצ'קי כמובן. זה תרופה מניעתית. גם גרביים אסור, זה רק טאפצ'קי. זאת אומרת, ללא גרביים רק טאפצ'קי? כן. כאבי גרון, אתה שם... אתה מחלב... חמם? חמם. אתה מחלב... אתה מחמם חלב? מחמם חלב. ושם בו דבש, שתי כפיות דבש, ובשביל השקדים, הגרון. זה טוב לשקדים? אתה גם אוכל שקדים בשביל החלב? לא, אני לא אוכל שום שקדים. רק בשביל החלב בשביל השקדים. לא, זה תרופות סבתא ביקשת, אז אני אומר לך. סבתא שלך, מה הייתה נותנת לך? אני לא הכרתי את סבתא שלי. קמת בבוקר ואת משתעלת, מלא כיח, מלא נזלת. האם תלכי לעבוד או שתישארי בבית, תבהי בתוכניות, here we are, גבי ודאבי? אני אלך לעבוד. להדביק את כולם? לא, מה, לא. אין לך חמלה? לא, יש לי חמלה. אכפת לך מהאנושות? אכפת לי, אבל זה לא... גברתי רעת לב? לא רע, יש לי... שונאת הציבור? אני ממש לא שונאת. מיזנטרופית? לא מיזנטרופית. ועד הפצת מחלות? לפעמים. גברתי פגשה בעבודה אדם מתעטש, עד כמה קרובה תהיה אליו? כך? כמה שיותר רחוק. כמה שיותר רחוק, כך? עוד, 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 כך יותר? עוד, סמן לי, עד כמה אתה, עוד, עוד, ככה זה בסדר. בסדר גמור. אדוני לא מאמין במטריות מדוע? מה זאת אומרת מדוע? אני מאמין במטריות, אבל אני גר פה כל כך קרוב. אני לא הולך עם מטריה וחורף, אתה לא מאמין במטריות. למה אני לא מאמין במטריות? למה אתה חושב... זו השאלה. מה השאלה? אני גר פה, הנה. בואי, שתי דקות, אני פה... אין צורך לקחת אותי לביתך. זהו, חברים, אלה התמונות מהחורף הישראלי. לסיום, ספיר שיר חורף, בבקשה. חורף, הגשם מטפטף על העורף. חורף, וקר. אהבתי את הכוריאוגרפיה. תודה רבה. בחזרה עליכם שם באולפן, תודה, ספיר. אז מה יש לך להגיד אתה? אם כן, אני רוצה להודות לך שנתת לי את יומי בטלוויזיה. תודה רבה לך על הרעיון. אתה באמת גר אבל פה? כן, אחי. ואתה הולך בלי מטריה?